עידן נתניהו. עלינו לנצח את הבחירות ולהביא לישראל ממשלה והנהגה חדשה. My turn, with no apologies, I've given up the truth to those I've tried to please, but now it's my turn. If I don't שראש המחנה הציוני אבי גבאי אומר, תם עידן נתניהו, עלינו להאריך לבחירות הקרובות. כחלון ובנט יבינו את זה בימים הקרובים וכו' וכו'. בינתיים, גם שר הביטחון אביגדור ליברמן אומר שהממשלה מתפקדת. הקבינט מתפקד, הוא מקבל. גם עם ישראל אומר את זה. כחלון אומר, לפי שאני לא משנה את עמדתי ונשאר בקואליציה, כמה זמן הדבר הזה יחזיק ומי החוליה החלשה? יערה, תתחיל יערה. אני דווקא רוצה לדבר על אבי גבאי. כן. אני מצפה ממנו לא יותר. ראש אופוזיציה, יושב ראש מפלגת המחנה הציוני, חשבתי שהוא יעלה עם לפידים, יעלה לבלפור, עד שראש הממשלה יציין לפצרות, יעשה רעש, בערך כמו שהמפגינים ברוטשילד עושים. בינתיים מה שראיתי היום זה תמונות עם בץ ואוזה בכנסת, של בוז'י הרצוג ושל מרב מיכאלי. למה את חושבת שהוא לא עושה את זה? הם חלשים. אני חושב שאבי גבאי, בלי לשים לב, שיחק לידי נתניהו ברגע שהוא אמר את זה, כי מה הוא בעצם אומר לאנשים? הוא אומר לאנשים שלא, תראו, העסק גמור. לא צריך לכעוס, לא צריך לדרוש התפטרות, לא צריך לצאת לרחובות. העסק גמור, צריך עוד קצת זמן, ואנחנו כבר ביום שאחרי. אני חושב שנתניהו עוד לא אמר את המילה האחרונה, ואנחנו לא ביום שאחרי, ואנחנו במאבק. ואם אני אבי גבאי, אני קורא לכל הציבור לבוא להפגנת ענק במוצאי שבת, ולא אומר לאנשים, העסק נגמר, אתם יכולים לחזור להיות רגועים ומבסוטים. בסוף, הסאבטקסט של כל הסיפור הזה, ואני מדבר גם עם אנשי שמאל, אנשים מרגישים בכנות, ואני אומר גם לצופים שלנו, הם מרגישים בכנות שלא על זה מפילים ראש ממשלה. שהם מרגישים שיש פה כל מיני עניינים, יש פה בירוקרטיה, הם לא קיבלו עדיין אקדח מעשן בשום דבר לשחיתות שאומרת זהו. ולכן התמיכה בראש הממשלה כל כך גבוהה, וכל הפוליטיקאים רואים את זה, ולכן בנט לא יזוז, ולכן כחלון לא יזוז, ולכן גבאי אף אחד לא תומך. שמעון, תודה ללקין. אולי זה קשור בעובדה שהטענה לשוחד נשמעת מגוחכת. למה? כי בעצם, וזה קשור גם לתמונה הפוליטית, אנשים אומרים, רגע, אנחנו רואים את ההתקפות על נתניהו כבר 20 שנה. 20 שנה ששוטים לו את הדם עם קשית, עם כף, עם כפים, עם מזלג, עם מזלג. ואז אתה בא ואומר לי שתמונות, נניח, של שרה נתניהו בוואלה סלבס, בשביל זה הוא יפקיר את האינטרסים של המדינה, אולי אנשים פחות מטומטמים ממה שחושבים שהם. גלית. פוליטית, קח לנו החוליה החלשה, והחדשות הטובות הן שמחירי הדירות התחילו לרדת, ועכשיו אנחנו על הזמן השאול בין עד שההוזלה במחירי הדירות יצרבו בתודעת האזרח הישראלי. בנט או חוליה חלשה? זה לא, בנט בחיים. הוא יודע שאם הוא זה שיגרום... קח לנו בשרו, בשר מבשרו של הליכוד. אם בנט יהיה זה שיגרום לביבי ליפול, הוא ישלם על זה. יועץ התקשורת של כחלון, אני מזכיר לך מי הוא. ובגדול. יש כאן לופ נורא מעניין, כי יש ציבור מאוד חזק ימין שתומך בנתניהו, וברגע שמישהו ילך נגד נתניהו, הוא יודע שאותו ציבור יהיה בעייתי. השאלה הדרמטית היא בין היתר, גם מה יקרה בסקרים, ולכן גם למה שהאופוזיציה עושה, יש משמעות. הליכוד עלה. אבל חכו, חבר'ה, זה מוקדם. העסק עוד מוקדם, אנשים במבוכה. אתה יודע מה? אנשים לא משוכנעים בשום עמדה. אני בטוח שגם אוהדי נתניהו מרגישים שיש משהו לא בסדר, וגם אנשים שחושבים שזה לא יחד. לא, אבל אני באמצע, אני רק רוצה להגיד דבר אחד. 70% מאמינים לנתניהו ולא לאלשך. 70% זה אומר שהימין מרכז מצופף שורות. 30% מצביע ליכוד כבר לא מאמינים לנתניהו. יריב, יש המלצה של המשטרה בשני תיקים על שוחד. יש מומו פילבר, מקורב של ראש ממשלה עד מדינה. מה אנשים לא הבינו? עושים סקר, הליכוד עולה. יריב, עם ישראל לא מאמין למשטרה של אנשים. עם ישראל אומר, לא מאמין. הנה, לא, עם ישראל, אני חושב שיש פה איזו אמירה. אומר, אני, וזה אחד, וזה אחד מה, בסופו של דבר, זה משבר המנהיגות הגדול שיש פה. עם ישראל אומר, אין תחליף כרגע. חלק מעם ישראל. חלק מעם ישראל. חלק מאשים אותו ברצח רבין. בואו לא נגיד. טוב, בסדר, אתה עובד יפה. אנחנו זה, אתה עדין. אמרתי לך, באת היום בשחור, נצא עכשיו להפסקה קצרה. יריב מת על ביבי. ומיד אחריה, אני חושב גם כן, מיד אחריה. אני כל כך מעריך אותו. זה דילמת האסיר. חברים, אני יכול לקרוא פרומטר. כן, אתה אוהב אותנו, התאהבת בנו. זהו, לא מודה, הוא אוהב אותנו. יותר טוב לא פה מאשר בבידי. אתם עושים לי אאוטינג, מה זה הדבר הזה? כי אנחנו גם אוהבים אותך.